שלום לכולם. לא, אנחנו כאן בהרפתקאות מיינקראפט, גרסת הזומבי קראפט. הנה, כאן לידי חן. שלום חן. שלום שי. טוב, עכשיו אנחנו פתחנו פה עולם חדש, שרת. ותקבלו מה מצאנו. זה מה שקרה שישר נכנסנו לשרת. אז בואו נלך לכפר הזה. יצאנו פה כפר. יפה. בואו נתקדם אליו, בואו נתקדם. וואי, אז תעשו גם גרסות. ותעשו בינתיים נראה. לא, אני הולך לכפר, בואו נראה. בואו נמצא בית. בוא שיט. ניסה. בוא שיט. נבדוק. קצת תקוע על שיט. שלום, יש חזיר. בוא, את מי לפנים הבית שלו? אתה? ג'קה. אני לקחת לך. זה בית גדול נראה לי, חן, בוא תעשה טוב. אבל אם אתה מאחוריי אבל. וואלה. טוב, ואנחנו רוצים להגיד, בסדרה הזאת אנחנו עושים בלי מודים, בלי כלום. בלי כלום. אולי מדי פעם נשתמש בטאפ וכאלה. כי אנחנו מעבדים. אנחנו נאבד את אחד את השני הרבה. כי אני אלך עכשיו לאסוף עץ, כשהייתי כיף, הוא לא יכול להסתדר בידיי, כי כל האוכל אצלי. האוכל שלי אין לי. שתון מחדש, תשתון. איזה בית נקרא? איזה בית נקרא? אבל יש להם מזל שהם לא רואים את המסך שלך. איך זה עד לזה? זה באסה. לא, זה- וואי, קבל כמה חיטה יש פה. אני הרגע אספתי פה את הכל. למה אתה שובר? למה אתה שובר את החיטה הלא טובה? לא אכפת לי. ואיזה קיוצים זה אתה תשתול, תשתול. תשתול אתה. לא, אתה מרביץ לי, מה אתה רוצה מכות? עכשיו מצאנו פה, זה היה עכשיו איום. טוב, זה פה אתם יודעים, פה באזור הזה צילמו את הסרט למה מיינקראפט כל כך טובה. סתם צוחקים אותי. ודרך אגב אנחנו רוצים לצלם מיינקראפט האח הגדול. עכשיו אנחנו צריכים עזרה בבניית הבית, ומי שירצה לעזור, לא לרשום בתגובות, נשמח. לפי פה אמרתם תכסוף, אמרתי לך לעוף, לא? אז הם כאילו מסתכלים על זה צומח, נשבע לך. כאילו הם ככה, הוא מסתכל עליי תוך כדי שהעין שמאל שלו פוזלת ככה לתוך הדשא. מה זה, בנו להם פה מגדלי שמירה? צינוק נראה לי. צינוק זה צינוק? לא יודע, בוא נדחוף אותך לשם. כול, יש גם קומה שנייה כזה. כן, רגע, קומה שנייה. לא יודע, אני עולה לגמרי. אפשר לראות מפה את הגבולות של העיר. אני יכול לראות מפה את מרטן דיקס מהחיטה. את הכבשות. הנה מרטן דיקס. ומימו. אתה יכול לראות מפה את מרטן דיקס, הורג את הכבשות. הנה, אתה רואה אותו? טוב, הוא הלך. נראה לי צריך לחפש בית. כן, אני אומר, אולי אני... בוא נראה רציניים בשנייה, שזה לא ייתכן. נחפש בית. טוב, אני צריך שתביא. אני צריך חיטה. אני מכין לחם. טוב, אני... איך מכינים לחם? 3 חיטה? כן, אבל אתה צריך ווקמן. סוגרת, אני צריך ווקמן. אני אקח לבית הזה. מי שלא יודע, אנחנו קוראים ווקמן לשולחן עבודה. זה הבית שלי, זה הבית שלי. איפה אתה? לא, אל תשתמש בזה, נו, פרק ראשון. אז מה? לא, הנה, אני באה אליך. בתוך הפנים שלך. זה הבית שלי, יצא החוצה. מה זה? מה אתה עושה? זה הבית שלי היה מההתחלה, אתה גנבת לי לך אותו. מפה! אתה גנבת לי אותו. בוא אליי. מה לעשות, אבל אתה זוכר, המפסיד בוכה. המפסיד אומר לכן, למה אתה גנבת לי את הבית? די, נו, זה בית שלי. בסדר, נגור ביחד. כי צריך לשם אמרת את הכסף. את הבית, טוב. הבית שלי. בוא נשיג גץ, איך תשיג גץ? תעזור לי. אני פה, אני משיג גץ.
אתה רוצה ללכת לשבור להם את העץ מהחלמה. אצלנו זה מקרה גניבה. זה לא מקרה גניבה, זה נקרא לה ככה. השאלה בלי רשות. השאלה לתמיד. בדיוק. משהו כזה. שמו לב שהמשיך לי עכשיו רץ יותר לאט. קודם. הפסיקו לב שאין כזה. טוב, אני בא הביתה. אתה יכול להגיד לי, איך תגיד לקולסטון? קבלסטון. רוצה ללך, יש שם את המגדל הזה, תלך תפרק לו את הצורה. אתה לבאת? איזה באסה שהבטחתי להוריש את מישהו במודים. זה הבית שלנו, נכון? פה? מול החממה? איפה שאני גוזר? אתה רואה איפה שאני גוזר? כן, איפה שאמרת תיק על 32 עיניים. הנה, מהבית הזה שאני רואה אותך מהחלום. הנה, פה, חן, סתר. לא, מי נרס פה? עוף מפה, חן. חן, בוא לפה, חן, אני צריך ערב. צריך לפנות אותם. או בוא נהרוג מקסימום את כל הדיירים בשכונה. לא, תוציא אותו, פתח לו את הדרך ותגיד לו, אאו. אתה מבין שאנחנו הרגע רצחנו משפחות שלמות? סתם. בוא, כן. צא החוצה, אמרתי לך לצאת, לא? זהו, עשיתי את זה. חן, בוא. טוב, עוד חן. אחד, אני חושב שאני ארביץ לו. איפה? אני אורג אותו. דקה, הנה הבא. וואי, שי, נו באמת, אתה לא יודע כמה חיטה יש פה. לא אכפת לי, בוא תעזור לי להרוג אותו, הוא מעצבן אותי. דד. יש, הרגתי אותו. צריכתי להרוג אותו אחרי מאמצים רבים. תכין שלט, ככה אף אחד לא ייכנס לך הביתה. ניסיתי פעם שעברה, הם נכנסו בכל זאת. או, סוף סוף לחם. לחם! יש חיטה, כן, בוא לפה תעזור לי. בסדר, אני אחשוב על זה, אוקיי? אתה יודע כמה חיטה יש פה? אתה דפוק? כן, לא הבנתי למה הם הכינו באר בלי מים. מה אתה תגייס? אל תדרוך לי על זה, באמת, רק שסגרתי. זוז, בן אדם רוצה לאכול. ג'ם. כן, בוא לפה. תביא לך לחם? אני מבקש סליחה. על מה? על זה שאתה אמרת לבקש סליחה. טוב, אני אוכל פיקיקס. וואי. מי שלא יודע מה אני עושה, אני לוקח חיטה ואני שותה. שעמום רצח. לא כדאי להסתכל על זה, אותי זה משעמם. אבל יש לילה. לך תכין. לא אכפת לי, אני לוקח קצת פיקיקס, אני הולכת זה... קובלסטון. איפה יש קובלסטון במקום הכי מהיר שיש? לכן, הבית פתוח. תראה, איפה הבית? הבית, איפה שהחממה, תעשה טאפ, תעשה אליי טאפ. לא הבית. שי, אמרנו לא משתמשים בצ'יפים נגד מודים. אמרנו טאפ זה בסדר, לא? רק אם עובדים בבית, אבל כבר אין לי בבית. אתה יודע כמה חיטה השגתי? 44 חיטות. אתה יודע שאני לא רוצה קובלסטון? סליחה אם זה משעמם אתכם. עוד שנייה יגיע לפה זומבי, הנה, קובלסטון. מהר קובלסטון. הנה, עסקתי שלוש, אני יוצא למעלה. אני אביא לך. מה שלוש? תביא עוד אחד. אני לא מגיע, אני לא מספיק, אני מבורך. זומבי רודף אחריי, זומבי רודף אחריי. זומבי רדף אחריי, מצטער. זה בגלל ששתיים משתמשים. זה זומבי רדף אחריי, מה אני אעשה? תביא עץ. באמת, למה הבית לא מואר? איך תגנב לאחד השכנים, כך? בסדר לך? גנבת לשכן? בוא להרוץ כמה זה בוא. חכה, אני צריך קובלסטון. בא לי להרוץ את
סקילטון. טוב, נמאס לי. אני שובר פה ברצפה, לא אכפת לי איפה. לא, שלא תעז. תנעל את הדלת של הבית, אני שובר מאיפשהו. אני שובר פה, לוקח פה אחד. קח מפה. לי יש ארוחת ערב. יש לי... מאיפה יש לך אוכל? מהזה שאספתי. מהחיטה? ולי יהיה מטרה. אתה מביא לי גם. סקלטון וזומבי וקריפר עליי. חוצץ את הקריפר, איפה הקריפר? תן הקריפר מכה ותברח. נו, בכי על כל... בוא לפה, סקלטון עליי. סקלטון רודף אחריי. אז תעשה לי טייפ, תעשה טייפ. לא רוצה טייפ. איפה אתה? איפה הבית? אני בבית. זה הבית? כן. לא רוצה. תפתח לדלת, תפתח לי את הדלת. אני לא יכול, תפתח אתה. אחרי אתה מביא אותו עליי. מעצבן. בוא חולה, בוא נחפוצץ קריפרים. רגע, בוא, יש לך תיבה? אני אכין תיבה, חכה, בוא נכין תיבה ואז נכניס לשם את הדברים שלנו. שנמות. עושים כבר את התיבה כבר. קח, תכניס לי פה את כל הדברים שלך. יש כאילו גם מחוץ לבית. חוץ מאחר, יש לי לחם. שייך אחר? יש סרט מחוץ לבית, הנה, וואלה, ראה אותי. זה קריפר? סקלטון. איפה אתה? הנה, אני רואה את השם שלך. עכשיו הרגתי אותו, בוא. לקחת לו את העצם? כן. תחזיר את זה הביתה ואני הולך. הנה הזומבי. לא, אני רוצה קריפר, אני רוצה קריפר, מה זומבי? בקר השני של העיר יש קריפרים. תהרוג 6 כבשות. בוא חן. תחפה עליי, אני רואה פה. מפה אני רואה קריפר. תהרוג 6 כבשות ואני הולך להביא לנו קצת בסוף. אני רואה קריפר. יש כבר מיטה. תכיני, נו, אני הורגים לנו זומבים. 6 זומבים עליי. מה אכפת לי? יש לך צמר? כן. איפה אתה? הנה, אני רואה אותך, בוא. חסר לי בדיוק, יש בבית צמר? 1. אחלה, זה חסר לי רק פה צמר. לא, הוא שלי, עזוב אותו. לך. בשביל מי? בשבילי? הנה, אספתי צמר. יש לך צמר? אז בוא הביתה, בוא. שתי... שלדים? כן. 3 שלדים מחוץ לבית. ראיתי, אני נכנס הביתה. בוא הביתה, בוא. חכה לי, נו. אמא, משהו פגע בי. אחי, תנעל את הדלת. פגעו בי, ראית? לשמור על... לכן, אני אומר להזיז את הווקמן. אני אומרת, זה היה לו לפתח לדלת בטעות. נו, בוא נרוג את הסקלטון הזה, בוא. חכה. תוריד את הווקמן, תשבור את הווקמן. שים אותו בצד השני של החדר. אני מסתכל איפה הקריפר. אני רוצה קריפר. שים אותו בצד השני. הנה, בוא נראה לך איפה יש קריפר. תביא גם את התיבה. תביא את התיבה לפה. יאללה, בוא. שים את הגבוה. יש לך את ה... אני צריך 3 עץ. נשים את זה כבר ובבוקר תראה. בוא תכניס לתיבה את כל הדברים שלך. יאללה, בוא. מובן? שנייה, חכה לי. איפה הדלת? חכה, איפה אתה? בוא, הנה 3. שלדים?
שלד אחד. איפה אתה? איפה אתה? מול הבית. אני גם מול הבית, אני לא רואה אותך. קריפר על בית של מישהו, אני יכול לפוצץ אותו? איפה אתה? לא, אל תעשה עינני, דפוק, אתה מולי. אני לא רואה אותך. סקלטון ליד הבית, דפוק, אתה הבאת אותו. אני? זה לא הבית שלי. בוא לפה. הנה הסקלטון. שניים עליי, שניים עליי. פגע בו, פגע בו, פגע בו. מה פגע בו? יש לי חיים אחד. באמת? בוא הביתה, בוא. אני אגן עליהם. היי, למה אתה נועל אותי? ככה ביי. זומבי, זומבי בא. זומבי בא אלינו. לכן תתכונן, תשמור עד איזה עוד אין חיים לך? כן, אתה לא רעב. מה תנתיק השם האפן? חן, מה הוא נכנס לנו הביתה? תרצח טוב, אותו. תשאיר אותו פה. אני רוצה מקום מפתחים, מה לעשות? הם יורים לנו על הבית, המנקים האלה. אני לא רואה אותו. הנה, הם פגעו לי הרגע בראש. אחרי זה בבוקר אתה כאן, אתה רואה את כל הבית חצי. זה באסה, גם אין את סלון. תשבור את סלון אחד. תשבור פה את סלון. לא, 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 זה יפתח לי בחוץ. מה, אתה מזמן לי? לא, הנה, זה לא פתח לי בחוץ. אני צריך להשיג אותך כאן. 6. לא, למה חייב מזה? מישהו פתח דלת. זומבי. זומבי ומנסה לשבור את הדלת. כן, זומבי שובר לנו את הדלת, אתה מוכן? ככה יהיה את המפרק אותו. זוז! צריך לדעת את המפרק. הם לא רוצים עכשיו בוא נחכה לבוקר. אני אשרף. הוא יישרף. אחת, אתה מסתיר לי אותו. הוא ישבור את הדלת מתישהו. זה מטומטם. חן. אתה שומר פה? הוא אנס. הוא ברח אתה לא ממנו. ראית אותו בחלום? יש העולה השמש, הם נשרפים. הוא בינתיים שובר. יאנס לא מנומס. מצטערים שאנחנו... שיש ילדים קטנים. מצטערים שאנחנו בבית, פשוט העברת יותר כעס. צריך עזרה. גנב לנו אותה החדר. חן, יש לך וגם אין 4? לנו. יש לך 4 כאלה? לא, 2. כל אחד צריך להשיג עוד אחד. אנחנו פשוט מחכים לבוקר. ואחרי זה... שהזומבי הזה יישרף. הנה הוא נשרף, זה נשרף, אבל הוא לא רוצה לשרף. הנה חן, יש לי מספיק. בן זמן, שם נכנס מאחוריך. הביתה. פגע בי. כי בבוקר הם מקבלים כוח. לא, הם נשרפים. בוא נלך לאסוף את כל מה שנשאר מהלילה. חן, תביא לי את השתיים שלך. תביא את השתיים שלך. וכמובן נלך לאסוף את כל מה שנשאר מהלילה. תסתכל כמה חצים יש על הבית. וואי, כל הבית בחצים. ספיידר, בוא. חכה, תביא את זה. חכה, אני רוצה לפנות לו מיטה. זה מיסטר טנטיק יעשה לי. תהרוג אותו, לא אכפת. יש עלי ספיידר, איי. לא, הוא משאיר את הדלת של הבית פתוחה, הוא מפגר. מי, אני? לא, מיסטר טנטיק יעשה זה. אני מסתכל בכלל. לא יודע, כי אני רצחתי את הבעלים הקודמים. אל תראו את הקיצה, יש לנו מספיק צמר. תביא את השתיים שלך, את השתיים עץ. תביא את השתיים עץ. לא, מה? לא, למה הוא נכנס לי הביתה? בוא נרצח אותו. טוב, יאללה, תביא לי את השתיים שלך. אני אבנה לו מיטות. לא, אני צריך את השתיים. אבל אני צריך. אז אחרי זה תביא לי. יש לך פיקס. תביא.
להכין לנו מיטות. לא, בערב. מה כדאי לך להיות? לא, יא אבל, אני בניתי שם מכרה למטה. תבנה מאחורי, אתה רואה נכון איפה שהבית? נו. אז תבנה שם. איפה בניתם? אמא, מי המפגר שהוא עכשיו פורץ לבית? אני. וואי, שי, לקחתי כמה עשבים מבחוץ. וואי, איזה פחדן. לא, אני שמעתי את זה, כאילו מישהו חוצב את הדלת. תקשיב, פה זה הבית שלנו? נו, אז איפה אני נכנס? תסתכל. לא, תסתכל, תעשה מכרה מדרגות. אבל הגיע לי פה זומבים. אז מה, שיגיעו. אבל הם יהרגו אותי לבד. בוא, אז בוא. אני אפתח לך מכרה בתוך הבית, רוצה? לא. למה לא? טוב, אני לא אכפת לי לשאול אותך. לא, אם אתה עושה את זה אני הורג אותך, די, שם. בבקשה, נו, בוא. אני ארצח אותך. בבקשה. בוא פה. אני עושה לך בין. לא פה אמרת זומבים, לא, זומבים, אתה מפחד, זומבים, לא. אתה מפחד, לא, זומבים. בוא בתוך הבית, הכי טוב. זומבים לא נכנסים. יש לך שם, איך תמשיך? בוא הביתה ותביא לי את הזה שלי. תביא את הפיקקס. אתה לא חוצב לי בתוך הבית. אני כן. אם אכפת לך, הנה, אני פותח פה, משך אני חוצב לו בתוך, אני חוצב לו את זה. עכשיו, תיקח לו, אתה רוצה תיקח. תביא לי 3. רוצה, תביא לי את כל רוצה את הכל. טוב, אני מצטער אם זה משעמם מבחינת שאתם רואים, פשוט אני סתם. לרגע חשבתי, אולי זה יעניין. רק שחקתי את הטיימר. כן, זה לא יפה לכמה. טוב, אז כנראה לי עבר לנו הזמן. אז... לא, זה לא נקרא. לא עבר. לא עבר. איפה אתה? אני רוצה! עזוב, אל תעשה טי. אם אתה עושה אני הורג אותך. עכשיו אני עושה בכוונה. איזה מניאק, הורג אותי, איזה מניאק. בואי. די, אני נשבר לי עכשיו בפיקר. הגיע לך. חסר לו דלת בחיים, חסר לו דלת. זה מה שחסר לך. יש פה חוטים. שומעת איזה זומבי? קריפר! איפה קריפר? תפעיל את הפצצות האימינג שלו. על הגג? מה יש לך? אתה לא מכב, תברח. לא, תביא לך קובלסון, לא? אתה שומע פה? סקלטונים, זומבי. אני שומע זומבי. תפסתי אותך. חמודים, איזה חמודים, הסתכלו איזה חמודים, הסתכלו. תחזיר לי עכשיו את המקום. די, אמריקה, אני אביא לך, תביא לי 3, שים אותם ואני אשים. כך, שמתי לך אותם בתיבה. עכשיו אני רעב בגללך, לא, אני אשאיר את הרעב. מכין לי פיקקס. לי אתה מכין פיקקס. מי המפגר שנכנס לי הביתה? תכין לי גם חירים. לא רוצה. אז תכין לי גרזן. אז תכין חירים. תביא פיקקס, די. בא לך להלף כלב? בא לך להביא לי פיקקס? אז לך תעלף כלב. תביא את העצם. בעצם תביא אחת. מה פתאום? תביא חרב, אני תביא אחת. תביא את הפיקקס. תביא אחת. תביא. 3, 2, 1, זרוק. לך למכרה הזה שם. איפה שהקריפר יתפוצץ? שם, איפה שעשיתי. איפה? אני שומע פה כל הזמן סקלטון וכאלה. קריפר, אני רוצה לדעת איפה יש קריפר. מי שלא יודע, קריפר זה אבתו של שי. שי... איזה שולחן יפה יש לזה? תהרוס את השולחן, תהרוס. נראה לי זה יפה מדי כדי שזה יהיה למישהו. בסתר מוח כזה. הנה קריפר. קריפר זה אהבתו של שי. אני אוהב לפוצץ אותם ואז לברוח להם. עבדתי עליו.
כדי בוא לברוח. נפרק את הבית. לא, נו, עד שיש פה כפר, עד שמצאנו את הכפר הזה. אין מה לעשות. די. לא מצאתם. הנה זומבי, כלוא בתוך בית. בוא תראה, זה זומבי וכלוא בתוך בית. בוא רגע, שחרר אותו? כן, יאללה, תשחרר אותו ואני הורג אותו. אתה מוכן? כן, שחררתי. בוא, מים, מטומטם. אתם שומעים? הוא אומר מים. לא, הוא לא אומר מים, זה כולה... זה שי החליט שהוא אומר מים. נכון. תעשה לי סולם, תשבור את זה, תשבור את זה, תשבור את זה, תשבור את זה. זהו. או, איזה בית, בוא נגמור את זה. וואי, איזה זומבים יש פה. יש לך גרזן? טוב, אני צריך שיש. אני הולך לשבור למישהו בלך... אתה רואה, כבר אין יותר את הקולות של זה, כי הרסנו אותו. שחררנו אותו. יש כאלה. כבר אין לנו קהל, הקהל של הזומבים ברח. אתה להסתעמם. אנחנו מתנצלים לקהל הזומבים טוב, אז הרחב. נראה לי אנחנו שונאים אתכם. שזה הכל היום. נראה לי שזה סיום הפרק הזה. על בוא פרק נגיע הבא- הביתה. על פרק הבא כבר נסיק כל מיני דברים. מבטיחים. על פרק הבא אולי אנחנו נשיג איירון. אולי. טוב. יאללה. אנחנו מבטיחים שעד פרק הבא יהיה לנו דברים מגניבים. אני ממש מקווה שתבואו לראות את הפרק הבא, ואני אוציא גם את הפרק הבא היום. נוציא 2 פרקים היום. אבל כי זה לא בהתחלה- יהיה תמיד, כי יש איזה חופש אז אנחנו יכולים. אחרי החופש הזה אנחנו נוציא ונגיד פרק ביום. פרק, נתחיל עונה פרק חדשה. ביום, פרק ביומיים. טוב, אז אחרי בואו נגיע הביתה, נעשה סיום יפה של פרק. איפה הבית כבר? אני לא רואה אותו. אתה רואה את הבית? אני לא. שחר, יש לי משהו. לא, כן, אני לא מוצא את הבית. מה אתה תלכס? מה אתה עושה לי בבית? הנה. טוב, יאללה. טוב, ניתן לכם לראות איך אני מכין גרזן. לא, אין לי מספיק. טוב, יאללה, ביי.